התחילה לעלות. ככה מברק. תוציא אותו, מזל טוב. אוקיי, מוציאה עשן. זהו? אוקיי, עצור. רגע, תיזהר. נו? מה נו? שאת יכולה? יש לה עשן, מה אתה רוצה? זה לא, זה צריך להיות יותר אגרסיבי. לאט. הנה. הנה. וואו. איזה סוס. נו? חכה, היא מתנפחת, אתה לא רואה? צריך להיות יותר אגרסיבי. לפני שנייה זזה קצת נראה לי. זהו. זה מגניב. בוא נזרוק עליי אבן עכשיו. קח. רגע. תן לה... סתיו. תן לה ברוב הזמן. זה היה לא כל כך אגרסיבי. יש סרטונים ש... וואו, תא אחד נאכל. בגלל שזה רק תא אחד. וואלה, אז יש לנו עוד תאים לשרוף. לא סיימנו. חכה רגע. זוז. חכה, לא. זה... חכה שנייה. לא. לא פגעת. הנה, יוצא שם. זוז, אני מטפל בטוב עכשיו. זה, עכשיו תורי. זה היה פגיעה. טוב, בוא נראה את נפלאות עלי פה. בוא, מה זה טבק. דניאל, בוא תראה פה טבק. עמית, תשחק. יפה, סתיו. קרוב. מה זה? זה טעים. נעים לי. Ladies first. תשמע, זה אלה מעלים עשן, תסתכל איזה מגניב. בוא נראה אם חמים. רותחים. חמים מאוד. מה זה, מתכת? כן. יאללה. יש פה אותה. תביא משהו.